את רואה? חצי מפה נפל, חצי מפה, מה לעשות?
משהו חדש. Oye, me dieron que se la marcaron más de la באמת הם מצלם אותי. היום יום הולדת לכבוד זהבה. אנחנו רואים את המשפחה היקרה והענפה מאוד, ומאוד שמחים שכולם הגעתם. ואת זהב אנחנו מאוד אוהבים. תודה רבה. היא אישה מאוד מיוחדת במינה. כל אחד שגר פה, יש לו את האישיות שלו ואת האופי שלו. וגם את זהבה מאפיין האופי המיוחד שלה, שהיא דואגת לכולם ואוהבת את כולם, ואצלה אף אדם לא פסול ולא שום דבר. כל אדם הוא חשוב ויקר ובסדר. אז שככה היום אנחנו נחגוג, אנחנו רוצים להכיר את המשפחה, וזהבה תסביר לנו מה כולם ומי כולם. כן, בישיבה יכולה לעשות. אז תתחילי מצד ימין. ישב? זאת אחותי היקרה. כן. וזה אחי. כן. וזה אחי וזאת גישתי היקרה. כן. וזה הנכד שלי שמצלם אותנו. והנה עוד חדר, אחיו. אחיו. והנינות שלי. זאת הבת שלי, ואלה הנכדות שלה והנינות שלי. בסדר, אתם יכולים שם להמשיך להסביר. את זה לא סיפרת לנו. היא עשתה תחרות למכור תאונה, היא עשתה תחרות מכל הערים היא הביאה תאונה. ומה עוד? מי אתם עלה? אפשר להגיד. לכולם, גם מאוד שלדה. כל הכבוד. כל אחד שיגיד אני זה ואני כל אחד. איפה הגיע? אני ממונטפיורי, מערד. הוא מערד, תקווה היא מערד, תקווה. וזה הבן הבכור. אלה, זה תיאור. ואת אלי אנחנו מכירים. שושנה ואת אלי אנחנו מכירים. הם דיירים קבועים תמיד פעיל. וזאת הבת החמודה שלהם. את לא טעית
אז עכשיו כל המשפחה, אני רוצה לשמוע אתכם בשירה כבירה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. אני מבקשת את כל הילדים שלה לבוא להנה. הילדים שלה. הילדים שלה. הבנים, הילדים, הבנות, הילדים. בנות רגע, אני מביא כיסאות. מבקשים שהבנים יעמדו על ידו. כולם ביחד. אמא יקרה לי יקרה, אמא יקרה לי יקרה, שיקתה לשיר עליו, כי אני אוהב אותה מאוד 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 מאוד. אחייך אלייך, אחייך, אחייך אלייך, אחייך, שיקתה לשיר עליו, כי אני אוהב אותה מאוד מאוד. עכשיו אני מבקשת את המשפחה. השחר הקט, השחר באזור הדלת, מצטנן ומסכן וכן לדלת. לה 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 לה. עכשיו מחפשים מישהי שיתנדב להרים איתי בשביל. רוצה לרדת? זהבה, אני מזמינה את אחד הדיירות שתגיש לך את המתנה של הדיירים ושתגיש לך את הברכה, את הברכה של כל הדיירים. זה מכל הדיירים, הם קנו לך משהו. כל הכבוד. תודה. מזל טוב. נכון קליטו את השעה שלמה, טובה מאוד. מזל טוב, חי על הבן שלך, שם שלך.
שיהיה שלום עם כל העולם. תני לדודה שושנה את הצבע. בעזרת השם ובישועתו יקון כל ישראל. תודה רבה. מזל טוב! מזל טוב! אני אקרא את הברכה במקומך. לזהבה היקרה, הלומד מן הקטנים, למה הוא דומה? לאוכל ענבים, קהות ושותה יין מגיתו. והלומד מן הזקנים, למה הוא דומה? לאוכל ענבים ושלות ושותה יין ישן. הרבה אושר ובריאות, מברכים כל דיירי הבית והצוות. עכשיו אני מזמינה את האחות הראשית של כל הצוות שעובד כאן לברך את האבא. עד 120 שנים, כל הצוות מברך אותך ואני בשמם, וזה שי צנוע מהצוות. ולכל הדיירים כאן אנחנו מתחילים מסורת חדשה. יש לנו קופה למחלקה, ואנחנו מתכוונים בכל יום הולדת לקנות למישהו שי קטן, למי שיהיה לו יום הולדת. אתם יכולים גם להצטרף אלינו. למי לך? רגע, שנייה. החוק החדש שהמציאו פה במחלקה מהיום והלאה, הצוות עוסק ועוסק, יש להם קופה משלהם, וכל יום הולדת הוא מחליט לקנות לכל אחת ואחד, לכל דייר ודייר, מתנה. מהצוות של המחלקה. גם ליום נישואים. תגיד שלום לדודה. דינה, דינה, למדנו דסרית. Saludos y alegre la vida entera. ¿Cómo está mi marido? Saludos. Está buena. No rasta la gloria. Ay, Marishma. זהבה, תראי במה תקראי לאחיות, זהבה. יום פעמון, זה נהדר. זה גן הפעמון. טוב, תודה רבה, אלוהים שייתן לי לשלם לכם. מוכנה. גם מוכנה לשבת, אנחנו רוצים להמשיך גם סיבוב. אמא, זה קיבלת מרמי זה יופי, זה כתבת ממאמה. יום הולדת שמח, עד 120, אוהבים מאוד משפחת חסון. יש לו עוד מישהו איזה חוויה לספר על זהבה? מחכים? אחותי מבחירה זו בדיחה ששמעתי אותה דווקא כאן במוסד עצמו מהגברת מלכה. שמישהו, איזה אדם מבוגר הרגיש לא טוב, אשתו לחצה עליו שילך לרופא להיבדק. הוא ניגש לרופא, הרופא בדק אותו מפה, בדק אותו משם, הוא אמר אין מה לעשות אדוני, זה הגיל, זה בגלל הגיל. הוא היה עצבני מאוד, הגיע הביתה, אשתו שואלת, נו, מדוע אתה כל כך עצבני? מה הרופא אמר לך? את אשמה. מה עשיתי לך שאני אשמה? כל בוקר את דוחפת לי גיל, הרופא אמר שזה הכל בגלל הגיל. כל בוקר נותנת לי גיל, וזה מה שאני אקרא. אין פה רמקול. לא צריך רמקול, יש מבוכה, זה בסדר. על המקום, איך את נהנית? אין לי פה להודות לקדוש ברוך הוא על המקום היפה ששם אותי בגיל זה. הכל משהו לא רגיל. אני אף פעם לא הייתי כמעט בבית מלון, ופה זה עובר לי בשביל בתי מלון הכי היפים. הניקיון והסדר והאחיות כל כך אוהבות את כולם, נותנות את הנשמה שלהם בשביל כולם. זה משהו לא רגיל. אלוהים שישמור את כולם ושיהיה
שיהיה להם כל טוב כל החיים, וכולם שיהיה חיים הרבה וטובים, בבריאות, חיים טובים. אבל שכחת שאני לא אחות. אני לא אחות. הצוות אני לא שעובד כאן. את אחות, אני אחות. אבל אני לא אחות. התופרת שמלמדת אותנו, תגידי, התופרת. המדריכה. התופרת היקרה שלא נותנת לנו להשתמם, ועל זה המנגנון שבאים לנגן לנו. כל הכבוד המוזיקאים. ואם לא הקר והמיטה, לא היינו זזים מהמקום הזה. תודה לכל אלה המתנדבים, הנשמות הטובות, שמקימים אותנו מהמיטה ומחיים אותנו מחדש. יום הולדת, חגיגה נחמדת, מלאים לו במחר, שחוזר לכל ביום נהדר, ויום הולדת, טוב, עד 120, אוהבים אותך מאוד, זה אבא, אשי והבנות, ענת ועדי. מאמא, אני רוצה לספר משהו. אפשר לספר משהו? מה לא? אולי נלך מהמלוח למטוס? רגע. לדודה שלי היה לה אימון לכל היהודים, לכל הערבים, היה לה אימון לכולם. הייתה הולכת לשוק, קונה בשוק מצרכים. דודה, איפה המצרכים? שם באמצע הכביש. עד שהיא גומרת את כל השוק, ואף פעם לא גנבו לה שום סל. את זוכרת, דודה? מה? הסלים שהיית עוזבת בשוק מלאים. איפה את עוזבת אותם? באמצע השוק. כן. באמצע השוק, ואף אחד לא גנב לך שום דבר פעם. והדלת אצלה תמיד הייתה פתוחה. הולכת לשוק, הולכת להשאיר, נוסעת לתל אביב, והיו מניחה. כן, תמיד. ואף פעם, תודה לאל, לא גנבו לה כלום. הנה החתן שלך הגיע. באמת. וואלה, הנה, תלכי פה. שלום. יאללה, חבר'ה, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום אתם רואים חבר'ה, איזה חתנים, איזה בנים, קודם מתנה מהקדוש ברוך הוא. אתם לא יודעים, ועכשיו אנחנו במוסד הזה, אני רוצה להגיד לכם שאין אחד יותר גבוה ואחד יותר נמוך. אנחנו בו כולנו משפחה אחת, שתהיו בריאים ונאהוב לעזור אחד לשני ולתת לשמוע אחד לשני. שמעתם? אז אני אגיד שאת צדיקה.
שמה, באזור. רגע, אני באה לסיים. לה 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 לה